ברשות כבודו, גאון ומופלג, רבי חננאל הכהן, ראש הישיבה, כבוד הרב היקר רבי אברהם, מוצא, זה זכות, כבוד הרב, מגיד שיעור, כבוד הקהל הקדוש, בעל הבית היקר והדגול רבי אבירן, האבא הדגול רבי דוד, והחם הדגול רבי עזר, רבי דוד ורבי עזר, הסבים של הבית הזה, הסבים הצעירים, תהנה בשם, אריכות ימים ושנים, כל הקהל הקדוש, אנשי המושב, האימהות היקרות, קהל קדוש, באמת, זכות גדולה מאוד, אשריכם, אשרי חלקכם, שבחר בכם השם לדבר הענק הזה, לזכות לסיים כל כך הרבה, בלי עין הרע. אמרו בגמרא הקדושה, מאן דיירית, אבא יקרא את זה בשיעור, מאן דיירית מסכתא חדא, ירית עלמא חדא. מי שיורש מסכת אחת, יורש עולם אחד. על כל מסכת ומסכת, רבותי הצדיקים, שאדם לומד, השם נותן לו עוד עולם. שמעתם רבותי? תארו לכם רבותי האהובים, שעכשיו יבוא, קודם מגיד שיעור שלנו, והשם הטוב יעשיר אותו עושר גדול בעזרת השם, ויגיד לנו, רבותיי, כל מי שילמד בבקמה, איתנו בשיעור, סוף המסכת, קרוב ל-120 דף, יקבל דירה כזאת, עם דירה, עם חצר מתנה. מסתמה, אני אבוא בנתיבות ברגל אפילו. זה על דירה אחת יפה במושב פרחל. ואם יגיד לנו הרב המגיד שיעור, ניתן לכם את כל המושב לכל מי שיהיה וקבל מושב שלם. מושב טוב ישבת. משהו אמיתי, אבל לא דמיון. אבל לא נבוא בשביל זה. רבותיי החביבים האהובים, אומרת לנו הגמרא הקדושה, מי שלומד מסכת אחת, השם נותן לו לא דירה במושב ברכיה, לא את מושב ברכיה, לא את העיר אשקלון, עולם שלם, עולם. בתוכו גם דירה במושב ברכיה, בתוכו. ועולם שלם יש לו. על מה רבותיי? מאן דיירית, מסכת אחת דיירית, זה יורש. מי שקיבל ירושה של מסכת. מסכת לא קבל בירושה, צריך ללמוד. מה למד מסכת? ירית על מחלה. לכן באמת רבות אשריכם. אשרי חלקיכם, אשרי הולדתיכם. בלי עין הרע. ממש מושב של חכמים ושל צדיקים. אשריו הצדיק הקדוש הזה. רבי רחמים חייבו איתה הכהן שלו של הכנען. המייסדים. הסתיקה אותו השם בן פורת יוסף. לראות פה כאלה פירות ופירי פירות. זוכים ומזכים לכל עם ישראל. יש פה במושב הזה אהבת התורה ברמה שאי אפשר לתאר. כל יום כשאני רואה ביומן שיש לנו שיעור במושב ברכיה, יגיד עלי השם אני מתפלא שמחה. ממש, יש לי איזו שמחה פנימית כל פעם שכתוב ביומן שיעור במושב ברכיה. האהבה שיש לציבור הקדוש במושב הזה לתורה, ולא רק האהבה לתורה, הדרך ארץ שיש לציבור הקדוש הזה, כבוד התורה שיש לציבור הזה, ברמה שאי אפשר את אשריכם. אין לי מה להגיד רבותיי, רק פשוט להגיד לכם אשריכם ולחזור על זה מעכשיו עד הבוקר רצוף, רק על המילה אשריכם ואשריכם, פשוטו. מתקרבים רבותיי ליום הקדוש, חג השבועות, חג קבלת התורה. הרב דיבר פה מקודם, כבוד הרב רבי אברהם מוצא, דיבר מקודם שהאדם צדיק כל כך גדול בשביל לא לחזור לעולם הזה, בשביל לנקום מאותם גויים רשעים, זה כל כך דבר קטן. בימי החפץ חיים רבותיי האהובים, היה אדם אחד, השם ייתן דעת לכל עם ישראל, ברוך הוא נותן רבה מן הדעת. אותו אדם רבותיי, בימי החפץ חיים, היה קצת משוגע. כל העיירה של החפץ חיים הכירו אותו שהוא משוגע. הוא לא איש מסוכן לבריאות, איש משוגע, איש מסוכני. הוא לא מסוכן, עושה את השטויות, צחקים עליו.
הייתי לך מציקים לו, הייתי לו גוד ברוכים. איש משוגע, אבל איש לא מסוכן. ביום אחד רבותה הגיע חפץ חיים שם להגיע. ורואה את כל הילדים רודפים אחרי המשוגע הזה. בוא לפה, בוא לפה. תביא את זה, תביא את זה. תביא, כל הילדים רודפים, איזה 100 ילדים. רודפים אחרי המשוגע הזה. אז אמר להם החפץ חיים, מה הסיפור? למה רודפים אחריו? למה לא מניחים לו, מניחים אותו לנפשו מסכן? למה מציקים לו ילדים? אז אמרו לו רבנו, היה איזה סיפור קטן איתו עכשיו. מה היה הסיפור איתו? אז אמרו לו רבנו, לפני שבועיים, יהודי אחד פה, בית כנסת, חילק טבק בליל שבת. עבר עם קופסה של טבק, בין המתפללים. כל אחד לקח את הטבק, הריח. האיש הזה כנראה, עבר יד המשוגע הזה, לא נתן לו טבק. עד על היער הזה, ריב איתו, לא יודע מה קרה איתו, לא נתן לו טבק. תביא טבק, לא נתן לך טבק. גם הוא חלק המשוגע, גם הוא. הוא אמר, לא נתתם לי טבק, לא צריך טבק. אני עכשיו אלך לעיר רחוקה, עיר קרקה, משם אני מביא טבק. העיר הזאת, מהעיר של חפץ חיים, שבוע שלם דרך. אז אמרו אותה משוגע, אם ילך שבוע שלם דרך. אבל המשוגע הזה הלך. הלך שבוע הלוך, שבוע חזור, בדיוק הגיע עם קצת טבק בין שתי האצבעות. הגיע עם מעט טבק בין שתי האצבעות. מעט טבק. הוא אומר, הנה ראיתם, בלי טובות שלכם, אל תיתנו לי טבק. יותר אני יכול לקחת לכם טבק, אני רוצה טבק, אני נוסע שם לעיר, מביא, הנה הבאתי טבק אישה. אז זה לראו שהוא רציני. באמת, הלך שבועיים, הלוך שבוע, חזור שבוע, הביא קצת טבק. אז הילדים השתנו, תביא את זה, תביא את זה, תביא את זה. הציקו לו. המשוגע, מה הולך באמת שבועיים להביא קצת טבק. הפותח, חפץ חיים ראה את זה. פתאום יראו דמעות בעיניים. אז לא הבינו למה, אמרו לו רבנו, אל תבכה, זה לא שהוא נפגע או משהו כזה, מסכן משוגע, הוא בכלל לא שם לב מה אמרו לו. הוא לא נפגע מכלום. אמר, אם לא עליו אני בוכה. אז על מה אתה בוכה? אמר להם, תראו, בן אדם, כולם להגיד לו, על מה? שבועיים הוא הלך, הביא קצת טבק. אמר להם, כשאנחנו נגיע לשמיים אחרי 120 שנה, אם נביא הרבה דברים טובים מצוין, אם נביא רק קצת טבק לשמיים, המלאכים ילעגו להם. כי לא שבועיים הלכנו להביא את זה, ל-100 שנה הלכנו בשביל להביא את זה. אבל אם נביא איתנו ציוד, סחורה, שמספיקה ל-100 שנה, יהיה לנו כבוד גדול בזה. רבותיי החביבים, אהובי, תקרבי לחג השבועות, חג קבלת התורה הקדושה. היה גאון אחד בבני ברק עליו השלום, נפטר לפני שנתיים. קראו רבי יעקב גלינסקי, תותות הגנרי. היה איש צדיק, ירא השם, תלמיד חכם. הוא סיפר פעם שכשהוא היה ילד, למד בתלמוד תורה בבני ברק. והוא היה ילד מאוד פיקח, מאוד חריף, מאוד שם. אבל גם עליו השלום היה, ככה סיפר, היה מאוד פעיל, מאוד שובב. מהשובבות שלו, כל פעם עושה לרב שם בכיתה איזה קונץ, הציק לו באיזה משהו. יום אחד הלך מהשובבות שלו, הביא כמה ברווזים, הכניס אותם לכיתה באמצע השיעור. באמצע השיעור, הכניס אותם לכיתה. יש פה בית ספר מושב ברכיה? יש פה איזה מורה מהמצב? אני שואל את המורים, את המנהל, אם תלמד אחד למושב, הכניס כמה ברווזים באמצע השיעור. מה יעשו איתו? יו, אם היית מורה, מה היית עושה? פעם הייתי באיזה בית ספר, שאלתי, אמרתי למורים, מה הייתם עושים? אמר לי אחד, מי שהביא את הברווזים, רוכב על הברווז, החוצה בבית ספר. לגמרי. אבל באמת, הצדיק הזה, היה עוד ילד קטן, נכנס את הברווזים, צריך לצחוק, לצחוק. הרב של הכיתה לעצמם מאוד, אמרו, תשמע, אין לי מה לעשות לך יותר. נלך מפה בזמן. הלך למנהל, דיבר עם המנהל. המנהל התלבט, גם התלבט. מצד אחד, הבן אדם הזה, חכם גדול, לירא שמיים. תשים עושה שטויות.
לא קלקול, לא דברים מקולקלים, הדברים של שטויות, לצנות כאלה, אתה מפריע. אז הוא התלבט, ממש, מה, שווה להשאיר אותו ולסבול את השטויות שלו. אז הוא אמר, נוציא אותו מפה, לא יודע, מה אני אהיה? אז הוא הלך, התייעץ עם החזון איש. קרא לו החזון איש, עוד היה צעיר לי. קרא לילד הצדיק. אמר, תגיד לי, יש לי שאלה אליך. אני רוצה לספר לך פעם על איזה משפט שהיה, דין תורה שעשו. ותיתן לי אתה איזה רעיון. דין תורה? בין מי למי? אמר, אני אגיד לך. אני אגיד לך את מי תעברו. את מי תעברו. אמר, לא פחות ולא יותר תעברו לדין את ספרי התורה. את ספרי התורה תעברו לדין? מי איזה תפוע ספר תורה לדין? אתה יודע מי החוצפן שתבע את הספר התורה לדין? הנעליים. מי? הנעליים תבעו ספר תורה לדין? אמר, אוקיי. אני אסביר לך למה. הלך בן אדם אחד, קנה רפת שלמה. הוא עובד בעורות, עיבוד של עורות. קנה את כל העורות של כל הרפת. אותם פרות גדלו באותה רפת. חלק מהעורות נעשו קלף לספר תורה. וכתבו על הספר תורה. וחלק מהעורות נעשו מהם נעליים. אמרו הנעליים לספרי התורה. ספרי התורה כולם מכובדים, כולם מחבקים אותה, מנשקים את הספר התורה. מי שלא מגיע ספר התורה מרחוק עושה ככה. כולם מכבדים את הספר התורה. אנחנו הנעליים דורכים עלינו. לא רק שלא מנשקים אותנו, עוד מי שנגע בנעליים יד נוטה לידיים. למה? גדלנו באותה רפת, באותו מקום, למה? למה השתנה זה מזה? אמר לך, אז אני אשתרום, אני צריך להסביר לי למה. באמת אין שום הסבר, לא יודע. באמת שאלה גדולה. שאלה. בואי אני אסביר לך. הקלף של ספר התורה בהתחלה היה כמו האור של הנעליים, בדיוק. אבל לקחו אותו, ועיבדו אותו, ועיבדו, ודרכו עליו, ודרכו עליו. מערכו אותו במכונה, ועוד מכונה, ועוד מכונה, עד שהוא נהיה קלף. הנעליים הציעו להם, בוא נעבד אתכם. מה זה אומר לעבד? לדרוך ולמרוך, ועוד למרוך, ועוד לדרוך. אמרו הנעליים, לא, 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 אף אחד לא יגע, בנו אף אחד לדרוך עלינו. מי שהתקרב ג'בוס לא רצה אותו. אמרו הנעליים, טוב, לא ניגע בהם, לא נדרוך עליהם, על הנעליים. לא נרמוס אותם. אבל הם שערו נעליים. אבל האדם שלפעמים דורכים עליו, דורכים. בסוף הוא יהיה ספר תורה. בגלל זה רבותיי החביבים האהובים, התורה נקנית, כמו שהזכיר פה עכשיו הרב מקודם, בשם הסבא הקדוש, רבי יהודה הכהן, התורה נקנית בענווה. אבא הביא את הדברים האלו שהתורה נקנית במדבר. למה במדבר סיני? כי מדבר זה ענווה. אבא אומר, סיני גימטריה ענווה. סיני זה 130. אם הכולל 131, בענווה גימטריה 131. אם האדם רוצה לזכות לכתרה של תורה, צריך את המידה הנפלאה הזו של הענווה. כמה שאתה יותר ענוותן, והענווה רבותיה מתחילה מהבית. כמה שאדם ענוותן, כי יש הרבה אנשים שבחוץ ענוותנים. וואי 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 וואי, בגלל יותר מעפר. עברו את אברהם אבינו שאמר ואנוכי עפר ואפר. עברו את דוד המלך ואנוכי תולעת ולא איש, עברו את כולם. אבל כשמגיעים לבית הם עריות ונמרים. הענווה רבותיהם מתחילה מהבית. אומר הגאון מווילנה, זכותו תגן עלינו. בגמרא, רבא אומר בגמרא הקדושה. אמר להם רבא לבני מחוזה, הוקירו לנשייהו כי היחיד תתעטרו. אמר להם רבא לבני מחוזה, תכבדו את נשותיכם, שתהיו עשירים. אמר להם, אדם שיכבד את אשתו, יזכה לעושר. כך אמר להם רבא. שואל את הגמרא הקדושה, שואל הגאון מווילנה עליו השלום, הרי בתורה לא כתוב תכבד את האישה, תהיה עשיר. נפתח חומש בראשית, פרשת בראשית כתוב. המתכונת לפרנסה זה ארבע מילים. בזיעת אפיך תאכל לחם. בזעת הפרה תאכל לכם, אם תזיע תאכל לכם, לא תזיע לו.
בא הרב ואומר, עזוב אותך, אל תזיע. תכבד את האישה, תהיה עשיר. איך זה מסתדר? אומר הגאון מבין הדבר עצום. בזיעת אפיך תאכל לחם זה קללה. אחד מ-10 קללות שהאדם הראשון קיבל כי הוא אכל מעץ הדעת, בזיעת אפיך תאכל לחם זה קללה. אומר הגאון מבין, לזכותו תגן עלינו, אמן. הקללה הזו שבזיעת אפיך תאכל לחם היא אחת מ-10 קללות שהאדם קיבל. גם חווה קיבלה 10 קללות. אחת מ-10 קללות שחווה קיבלה, והוא עם שולבך, שהבא מושל באישה. בקללה על האישה. אבל אומר הגאון מבין לבא בן אדם, מכבד את האישה, קונה לה, דואג לה, משמח אותה, משפיע על השפע, מברך אותה, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה שימחת את האישה שלך, אתה דואג לה, אתה קונה לה, אתה מפרגן לה, אתה נותן לה, אתה לא מראה פה שאתה שולט עליה, אתה ויתרת לה על הכללה של והוא ימשול בך. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה ויתרת על הכללה של והוא ימשול בך, אני מוותר לך על הכללה שבזיעת אפיך תאכל לחם. לכן רבותי החביבים האהובים, כשאדם מכבד הבית את האישה שם, אתה לא מכבד, אומר לו השם, אתה לא ויתרת על הכללה של והוא ימשול בך, אני לא מוותר לך על בזיעת אפיך תאכל לחם. לכן רבותי, כשיש ענווה, כשיש מידות טובות, כמה זה שווה, כמה זה מעלה, כמה זה דבר גדול, דבר עצום, דבר קדוש. תקרבים רבותי לך לשבות. כל המסעות ויסעו ויחנו. הגענו למסע של קבלת התורה, לא כתוב ויחן. אבל בראשה כתוב ויחן. לשון יחיד, ויחן שם ישראל נגד האב. כאיש אחד, בלב אחד. אחים יקרים, באנו לפה לשים מסכת. ועוד נדבר בוקר. לא נעריך. רבי דוד. הסעודה עכשיו באשמור את הבוקר. עד כמה נראה? עד הבוקר נראה? מה שתגיד לו? פה גם החומר זה רוח. רבותיי החביבים האהובים, אני מסיים בדרך. רבותיי החביבים האהובים נמצאים ברוך השם בסיום מסכת. הרבנים דיברו פה, גם רבי אברהם, גם הרב חננאל, דיברו פה על העניין הגדול של העקביות. עקביות יום אחרי יום, יום אחרי יום, יום אחרי יום. כמה זה דבר גדול. בדרך זכות מספרים פעם על הרנב שעשה תחרות. עם מי עשה תחרות הרנב? הרנב רץ מהר, הרנבת. עם מי הרנב עשה תחרות? עם הצב. שמעתי? תחרות עם הצב. אמרו, בוא נראה תחרות מעכשיו 3 ימים צריכים להגיע לאיזה נקודה שם. עוד 3 ימים בשעה 12 בצהריים מי שהגיע הראשון ניצח. אז כמובן התחילו 1, 2, 3, יאה. הרנב נתן לריצה. רץ כמה דקות. הגיע סמוך מאוד למקום. אז תגיע, איפה הצב הזה שהגיע פה? ככה הוא שבועיים נראה לי. אז הוא רוצה לעצמו קצת לנוע. שקרה בתרדמה. בינתיים רבותי הצב. זה פסיעה. עוד פסיעה. עוד פסיעה. ימין, שמאל. ימין, שמאל. ימין, שמאל. רבותיי, הרנב מתעורר אחרי 3 ימים. מתעורר מהשינה. רואה את הצב. 10 סנטימטר לפני הנקודה של הניצחון. והפסיעות האחרונות, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין. הגיע. הצב השיג אותו. הרנב מתבייש מאוד. אמרו לצב, איך עשית את זה? זה הרנב, זה כמו מרצדס. וזה אתה כמו נמלה, איך הגעת? מה נכון? הוא טס מהר, לא שתיק. אני עוד פסיעה ועוד פסיעה. ועוד פסיעה ועוד פסיעה. עקביות. פסיעה אחרי פסיעה. הביאה דבר גדול. הביאה דבר עצום. לכן רבותיי, אשרי חלקכם. תחזקנה ידיכם על המעלה הגדולה והעצומה הזאת.
שזיכה אתכם השם יתברך לסיום מסכת ולסיום סדר אנשי, כמה דבר גדול, כמה דבר משמח את הלב. אשריכם, אשרי חלקכם, וברכה מקובל לבעל הבית היקר הזה רבי אבירן, שזיכה אותו השם הוא והמשפחה היקרה להירח פה את הסיום מסכת ולב טוב בשמחה. וזה הזמן גם לברך אותם, את האבא דגול רבי דוד, את החם היקר רבי עשר, באמת על הענבה שלהם, השם חנן אותם בהרבה דברים טובים, אבל מעל הכל השם חנן אותם במידה של הענבה. אנשים יקרים וצדיקים וענבתנים שאוהבים את השם יתברך, שמחים בקיום המצוות. השם יזכה אותנו לשמח אותו יתברך, לקבל את התורה הקדושה ואהבת השם, ושמחה עצומה לדורי דורות ישרים ומבורכים, אמן כן יהי רצון.